הפסקי זמן שלה ובין הרבעים, הם הביאו גיסאות מפלסטיק ויושבים על הפרקט בשביל להתרחק מהקהל בגלל הרעש ובגלל הקללות. רן גרינברג קודם כל מבקש מהשחקנים שלו. המסורת הלימונדאית, הנה עוד. גם במשחק הקודם פנילי ניסה לעשות פוסט-אפ. מיינצי המצטיין ועם קררה. מיינצי הוציא את זה לסנדן, מחזיר לקררה מתחת לסל, עוד חסימה שם הפעם, זהו וורקמן עם ארבע עבירות שלו, מסיים את המשחק, וורקמן עשה דברים טובים בהגנה. ועדיין מחפשת את פרצות התקפיות, אבל באר שבע של היום לא מזכירה את אותה קבוצה שניצחה כאן את מכבי תל אביב. למהלך הקודם שלא נשרקה עבירה, זה מהלך אחד אחורה, סיומת יפה של קררה בעצמו. חילופים מבאר שבע, הורנסבי בפנים. במקום אייגנהארט. רקל זוכף יד פעם אחת, ברייפר איתו, שולברן, המסירה הזאת לא טובה, זה לא מאפשר לו להרים שלשה, אז הוא עושה את זה בסגנון נוביצקי. מה זה? שלשה חמישית, יונתן שולברן. נכון, התקפה תקועה, חילופים טובים בהגנה, אופק אביטל נשאר עליו, הרים לו על רגל אחת את ה... על הנוביצקי אמרת? נוביצקי או לוקה, אני לא יודע. זה הפרש עוד לא היה להפועל חולון, שבע דקות בקצת הסיום, עם גולה עכשיו, סיסטינה עליו גם בורדיון, מרים את זה, גולה, יואו! אולי נראה את זה אחר כך. אוקיי, יהיו במתח, הנה בלאט, לא מצליח להעביר את הכדור הזה, פלויד רץ עכשיו כל הדרך, אדם, זה ג'אי בפלויד. אז הנה כאן, תמיד בלאט מקבל את ג'אי בפלויד מולו, על פניו אתה אומר, אוקיי, אפשר לעשות דברים מולו עם הפנים לסל. אפשר להגיד את זה גם למכבי תל אביב. אפס מתשע. ז'יז'יץ'. בינתיים הוא השובר שוויון. הנה ז'יז'יץ', הנה הפיק אנד רול. זוסמן מטעה את זיס. תומפסון בא לעזור, העזרה מגיע מאוחר מהצד החלש. זה בל היה, שים לב, הנה בל, הופ. מגיע. ג'ובה ועודד אלפרין עם גיא פיני השבוע. לגיא פיני דיבר על מה הם רוצים. הם רוצים לנצל יתרונות התקפיים. זה מה שהם... יואו! ומהר קאסם זה אחד על אחד משיד את פלט מאחורה ונחתם אל הקריימר, אבל הכדור הזה חוזר לג'י.איי בפלויד. העצום במחצת הראשונה בהתקפה, אלו מהלכים שיכולים לנצח את המשחק להפועל ירושלים. החסימה הזו ולאחר מכן ההגנה על בלקשיר שגרמה לצעדים, מהלכים של משחק. הוא צריך לעשות את זה, אתה יודע, לא ניקו פה את הרשתות קפלן, תבדוק את זה. לא הייתי מעלו! וואי וואי על הראש של זלמנסון. היילייט אלי, בבקשה. וואו. מאיפה באת? שואל אותו זלמנסון. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל